ידידי הרב חי קצין, חוץ התפעלות חוץ מהפצת התורה, מהארגון של השיעורים של הפצת התורה, אני רק יכול לאחל, לברך נזכי הרב קצין, להגדיל תורה, תראה, עד עושה אתה פתחת פשוט בית חרושת, אני רואה כבר. אני רוצה, אנחנו נמצאים שבוע לפני ראש השנה, וברשותכם, אני רוצה כמובן לדבר על העניין, הנושא שהרב קצין ניסח אותו בפיך ובלבבך, נגיע לנושא. אבל אני רוצה לשאול שאלה מקדמית ראשונית על ראש השנה. מכל החגים של התורה, כולם, כל חג וחג יש בו את הנימוק של החג. ביום הכיפורים יכפר עליכם, יום כפרה, בסוכות הושבתי, פסח, הוציא אותם מארץ מצרים, שבועות, התורה מנמקת לא מתן תורה, אבל התורה מנמקת איזשהו חג, איזשהו סיפור שקשור לשדה. אבל בראש השנה התורה לא מנמקת שום דבר. אצלנו זה ראש השנה, זה יום הדין, אבל זה לא מוזכר כמובן בתורה שבכתב. הרמב"ן כבר העיר את ההערה הזאת, אבל זה לא מוזכר. בשביעי, באחד לחודש, מקרא קודש, יהיה לכם נקודת. מה יש? ואם זה יום הדין וכל באי עולם, אז למה התורה לא מנמקת את זה? למה התורה לא מזכירה את זה? דבר שהוא באמת המוטו של ראש השנה. אז את זה למה התורה לא תזכיר? שאלה באמת חשובה בתורה שבכתב. אז איפה זה כן מוזכר? איפה מוזכר באמת ראש השנה בתור יום הדין? בתורה שבכתב זה לא נזכר. הגמרא במסכת ביצה, הגמרא אומרת, לומדים את זה משנת הכספים. ששנת התקציב מתחילה בראש השנה ומסתיימת, כי כל מזונותיו, הגמרא בביצה שנמצאת בפניכם במקור הראשון, אומרת הגמרא של אדם, קצובים לו מראש השנה ועד יום הכיפורים, הכוונה מאז זה ההחלטה, חוץ מהוצאות שבת והוצאות יום טוב. אמר רבי אבאו, מה יקרא? הכוונה, מה המקור? שנאמר, תיקו בחודש שופר, בכסל ליום חגים. טוב, אז איך לא? כי חוק ישראל הוא משפט. קודם כל, תיקו בחודש שופר, בכסל ליום חגים. אז דוד המלך מדבר פה על חג שהוא כסל. איזהו חג? אומרת הגמרא שהחודש מתכסה בו, הכוונה הלבנה, הירח. ואומר, זה ראש השנה, כי אין לנו שום חג בחגים, בתורה, שהירח מתכסה. אז מדובר קודם כל על ראש השנה. תיקו בחודש שופר, בבקשה. תיקו בחודש שופר, בכסל ליום חגנו, הלבנה מתכסה. כי זה החג היחיד שהוא בתחילת החודש, א' בחודש. נו, ואז מי אמר לך שזה משפט? ועל זה כתוב, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוקי יעקב. אז חוק, אומרת הגמרא, זה לשון של מזונות. למה? בשני פסוקים הגמרא מבינה, או בגלל דכתיב ואכלו את חוקם, או אטריפייני לחם חוקי. אז חוק זה המזונות, משפט לאלוקי יעקב. אז תיקו בחודש שופר, בכסל ליום חגנו, זה המקור, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוקי יעקב. תסלחו לי, אני רוצה לשאול על דוד המלך. תשמעו, אני כבר כמה דקות פה מתפלפל להסביר, חודש בראש השנה, שזה בכסל ליום חגנו, כי חוק. תגידו, מה אתה לא יכול? סליחה, מה זה רלוונטי בכלל שהירח מכוסה? אם הירח לא מכוסה, תקעו בחודש הופעה בראש השנה, ביום הדין, משהו כזה. אתה בשמע אתה מסמל לי את זה דרך הירח? מה? זה כל כך, סליחה, הירח מכוסה. כל ראש חודש, 12 פעמים, ואם זו שנה מעוברת, 13 פעמים בשנה. מה זה משנה? ומה זה רלוונטי בכלל אם הירח מכוסה או לא? למה דוד המלך, זה פסוק שאנחנו אומרים אותו הרי בראש השנה, מקורא לראש השנה בכסף. עוד מעט נראה. שהאפיון הזה של בכסה הוא בעצם המפתח של הדין של ראש השנה. אבל לפני זה אני רוצה לשאול עוד שאלה את תלמידי חכמים לדייק קצת ברמב״ם. הרמב״ם בהלכות תשובה, הרמב״ם מאוד מפורסם. הרמב״ם בפרק ג' שממש כל ילד בגן בא עם הציורים של הרמב״ם הזה. והרמב״ם כותב בהלכות תשובה, כך. הרמב״ם כותב. כל אחד ואחד מבני אדם יש לו זכויות ויש לו עוונות. מי שזכויותיו יתרות, צדיק. מי שעוונותיו יתרות, רשע. מחצה למחצה, בינוני. לכן המדינה, אם היו זכויות כל יושבי המרובות, הרי זו צדקת, ואם עוונותיהם מרובים, הרי זו רשע, וכן כל העולם כולו. טוב, אז הרמב״ם אומר, תדע לך, מי שיש לו רוב,
צדיק. רוב החילות, לא, לא, הוא לא צדיק. ממשיך הרמב״ם בהלכה פית. אדם שעוונותיו מרובות, מרובין על זכויותיו, מיד הוא מת. בראשון, שנאמר על רוב. הרי בית חולק על זה, לא חשוב כרגע. וכן מדינה, מיד היא עובדת. ואני מדלה כמה שורות. ושיקול זה, אומר הרמב״ם, אינו לפי מניין הזכויות והעוונות. אל תחשוב שזה הולך לפי מספר. אם אתה צדיק כי עשית יותר מצוות, ואינו לפי, אומר הרמב״ם, אלא לפי מניין הזכויות, אלא לפי גודלם. זה הולך לפי המשקלים, לא לפי המספרים. כי אתה, כמובן, יש זכות שהיא כנגד כמה עוונות, שנאמר, יען בו נמצא, דבר, נמצא בו דבר טוב, ויש עוון שהוא כנגד כמה זכויות, שנאמר, וחוטא אחד יובד, יובד טובה הרבה. כלומר, אתה בכלל לא יכול לדעת. זה לא הולך לפי המספרים, אלא זה הולך לפי המשקלים. גם כמובן, גם כל מצווה יכולה להיות, פעם מצווה אחת יכולה להיות בערך גדול, ואותה מצווה יכולה להיות, קחו כיבוד אב ואם. נו, אחד יש לו הורים כאלה, אחים צעירים, וכל כך נחמד לו לכבד אותם, אז ברור שהוא מקבל מצוות שכר כיבוד אב, אבל זה לא כמו אחד שנגיד ההורים שלו, סליחה שאני אומר, הם סיעודיים וקשים, ויש לו אבא נרגן, וכל כך קשה לו, וכל פעם שהוא בא במקום מקבל כזה חיבוק, הוא מקבל עוד איזה צעקה. ברור שהמצווה הזאת של כיבוד אב היא לפונצה רעגרה, זה שכר אחר. אז אתה בכלל לא יכול לדעת. כן, אדם בא, הוא נמצא בכולל, מתפלל עם מנחה, הוא גם מתפלל. אז ברור, אין פה ניסיון גדול, אבל אדם עזב את כל העסקים שלו והתפלל מנחה, בסדר, ברור שהשכר שלו על אותה תפילה היא אחרת, לפונצה רעגרה, לפי הניסיון, לפי הצער, כך גודל השכר. אז אתה לא יכול בכלל לדעת. אומר הרמב"ם, ויש מצווה שהיא, איך אומר ממשיך הרמב״ם, יש זכות שהיא כנגד כמה עוונות, שנאמר יען נמצא בו דבר טוב, ויש עוון שהוא כנגד כמה זכויות. ברור, הרמב״ם אומר שזה הולך לפי משקלים. כן, הרי אתם זוכרים בוודאי את סתם דוגמה, כן, הגמרא במסכת ראש השנה. הגמרא, כדאי לדעת את הדבר, הגמרא אומרת במסכת ראש השנה, בדף י"ז, הגמרא מספרת שם שרב אונה בריידי רב יהושע היה חולה. ונכנס לבקר אותו חברו, רב פאפה, גם הוא מחכמי התלמוד. ובמקום שרב פאפה יאמר לו, רב אונה, אני מאחל לך רפואה שלמה, אני מאחל לך בריאות הגוף, אני מאחל לך זה, הולך רב אונה, יוצא החוצה, אומר לבני הבית, נגיד את זה בעברית, זבדתה זה, אחינו צידה לדרך. אומר רש"י, מה זה צידה לדרך? תכריכים. למה? כי רב אונה עומד, כך אומרת הגמרא, רב אונה עומד, איך אומרים בצבא, להזדקות על הציר. אז רב אונה עומד להזדקות, ולכן דחינו. אבל מה לעשות? וההבחנה והדיאגנוזה של רב אונה, של רב פאפה, לא הייתה נכונה. ורב אונה עברי, והיה כאחד האדם, והתהלך בחזרה. אתם מתארים לעצמכם שלרב פאפה לא נעים לפגוש אותו, כי הוא הרי הבחן אותו בתור, כבר בישיבה של מעלה, כן? אבל כמה זמן אפשר לא להיפגש? סוף כל סוף הם שכנים, אז כמה זמן אפשר לא להיפגש? ואז הם נפגשים. ורב פאפה, אתם מתארים לעצמכם שרב פאפה יבחן אותו בתור מזדכה על ציוד, זה לא בגלל שהוא בדק לו את הדופק, ולא בגלל שהוא בדק לו את התפקוד הלב או הריאה, בגלל שרב פאפה הוא רב פאפה. ורב פאפה אנחנו לומדים את תורתו 2000 שנה, ועוד נלמד את תורתו 2000 שנה, ובעולם הנצח, אז רב פאפה בא ומישר מבט לרב אונה ושואל אותו בלי להתבלבל, סליחה, מה אתה עושה פה? כך הוא שואל אותו. אומר לו רב פונה, אני אומר לך, רב פאפה, ההבחנה שלך הייתה נכונה. לא טעית. יתרה מכך, כבר הייתי שם, מה שנקרא בלשוננו, מוות קליני. ושמעתי מאחורי הפרגוד שאומרים שרב אונה הזה הוא אדם שמעביר על מידותיו. מעביר על מידותיו, תמיד מוותר, תמיד חושב על השני, תמיד חושב מה אני יכול לעשות עבור האחר, אז גם אנחנו נעביר על מידותינו ונחליק את העסק ונחזיר אותו בחזרה. ולפעמים יש סיפור בגמרא, ואתה צריך להסיק את המסקנה. אבל כאן, הגמרא מסיקה את המסקנה. את המסר הגמרא מביאה לך. אומרת הגמרא, אז אם אתה רוצה לדעת למי בורא העולם מוכל עוונות, יש הרבה מצוות, זה חשובות. אבל למי נושא עוון ועובר על פשע? למי קדוש ברוך הוא נושא עוון? למי שעובר על פשע, מי שתמיד מחליק, מי שלא חושב על עצמו, חושב על האחר, חושב מה אני יכול לעשות למען הזולת, מה אני יכול לעשות למען השני, למען האחר, לאדם כזה, הקדוש ברוך הוא מוותר. אז אתה לא היית אומר, הרמב״ם לא יודע את זה. באמת, זה לא מצווה, נראית לך שיהרג ואל יעבור.
אז אתה במקרה הגמרא מגלה לך את הדבר הזה, אז אתה לא יכול לדעת את הדבר. קראתי פעם בספרו של הרב אוכטינגול, בספרו של הרב אוכטינגול, הרב אוכטינגול היה, הוא, זאת אומרת, היום הבן שלו, אבל הוא, אבא שלו היה משגיח בישיבת לקוויד בארצות הברית. והוא סיפר, האבא, הספר הזה של האבא, הוא סיפר, הוא למד בצעירותו, הוא למד אצל הסבא מקלם, בקלם, הסבא מקלם, הפסיד כזה אצל זיו, היה אחד מגדולי בעלי המוסר, תלמידו של רב ישראל, באמת את הדבר, והוא סיפר שהוא למד בקלם, יום אחד עשרת ימי תשובה, סבא בא, ככה הוא כותב, כל אחד יכול לראות את זה, זה כתוב בספר שלו, הוא מספר שהיום אחד הסבא בא, דופק על הבמה, סבא מקלם, ואומר, אני רוצה לספר לכם משהו, מה היה איתי בלילה, מה היה בלילה, איפה היית? הוא אומר, אני הלכתי לישון, ובחלומי אני חולם חלום, ככה הוא מספר להם, הסבא מקלם, מה החלום? רבינו יונה מגרונדי, בעל השערי תשובה, הודיעו שהוא מגיע לתת דרשה בכלם. אתם מבינים, חלום הזוי, רבינו יונה הוא מהראשונים, מרבותינו, לא, לא שייך בכלל, אבל בחלום הכל יכול להיות. אז ככה הוא חולם. טוב, אז כיוון שרבינו יונה, אני מתאר לעצמי למה הוא חלם, כי הסבא מכלם, בטח בעשרת ימי תשובה, כל הזמן התעסק עם שערי תשובה, אז ברור, אדם חולם את מה שליבו ערער, סביר מאוד להניח. אז ככה הוא חולם, בסדר. הוא חולם את החלום, ואז בחלום, בחלום הוא פתאום רואה שכולם גם הולכים לבית המדרש המרכזי, בית הכנסת המרכזי, ששם רבינו יונה ייתן את הדרשה, וכולם נתבצעים, אבל הגבאים, כדי לשמור על הסדר, עשו שמירה, מה שנקרא, זאת אומרת, סדרנים, והוא מגיע, הוא אומר, אני רוצה, מי אתה? אני רב שמחה, מה אתה? אני ראש ישיבה, אני סבא בכלם, קם בפה ישיבה, והכל, לא, אתה לא יכול להיכנס, ככה הוא. מי אבא שלך? אבא שלי זה. לא, אתה לא יכול להיכנס. מה עוד אתה יכול להגיד? מי, מה, תספר משהו? ככה הוא חולם. הוא אומר, הבן שלי זה נחום זאב, נחום ולבל. אתה אבא שלו? בבקשה, תיכנס. ויקץ, והנה חלום. אבל אתם יודעים, אדם מרגיש לפעמים חלום משהו. בבוקר קורא לבן שלו, הבן שלו כבר היה נשוי והכל, קורא לו, אומר, תשמע, אני חלמתי חלום. תגיד לי, החלום של הדברים כולו בטלים בסדר, אבל אני רוצה לשאול אותך, נראה לי שיש בו משהו. מה יש בך שאין בי? אני גם לומד תורה, אני גם נותן שיעור. מה, איזה זכות? הוא רואה שהבן שלו מרגיש באינוחות ומסתובב על הכיסא, והוא אומר לו, אני מבקש ממך, כבוד אב, תבקשה, תאמר לי מה. ואז הוא מספר לו סיפור פשוט עד מאוד. הוא אומר לו, אתה יודע, אבא, בחורף האחרון לא היה לי נעליים. ואז הלכתי נעליים פרועות בחורף, בליטה, קורים. אז הלכתי לסנדלר, שם היו קודם את הנעליים. שאלתי אותו כמה המחיר. הוא אמר, מחיר אין לי. אז כל יום שמתי על ארון איזה פרוטה, ככה משהו, איזה מטבע קטן. חסכתי. אחרי חודשיים היה לי את הכסף, הלכתי, קניתי את הנעליים. ולמחרת, כך הוא מספר, בא אליי אני. ואני נותן לו תה מאביל, נותן לו כמה פרוטות. וכשאני מלווה אותו, אני מסתכל ואני רואה. ממש הרגליים פורצות החוצה, עם דם והכל. הלכתי, מיד נתתי לו את הנעליים, הוא לא נכון. החלום לא היה דברים פתיחים. על זה באמת מורדך הכניסו ולא אני. זאת אומרת, הזכות הגדולה הזאת, מספר הרב רבו, הרב אוכטינגול, את זה סיפר הסבא מכלם בבוקר למחרת. אתה לא יכול לדעת. ממשיך הרמב"ם ואומר, נו, אז אתה מבין, אם אתה לא יכול לדעת, אז ברור שזה רק, אתה לא יכול לדעת את המשקלים ואתה לא יכול. ממשיך הרמב"ם ואומר, ואין שוקלים, אלא בדעתו שהוא של אל דעות, הבנתי. והוא היודע היה חורכים הזכויות כנגד האבונות. מי שלומד רמב"ם, אתם יודעים כמה יש פה עיתונים ברמב"ם? הבנת, ברגע שאמרת לי שזה הולך לפי משקל, לא לפי מספרים, כבר הבן אדם לא יכול לדעת. כי אנחנו לא יכולים לדעת, כמו שהתנא במסכת אבות אומר. אז מה זה ואין שוקלים אלא בדעתו של אל דעות? הבנתי, אבל ברור, אם אני לא, אז רק השם. והוא היודע היה חורכים. מה זה הדבר הזה? מה זה עוד פעם המשפט? ועוד משפט. אני רוצה להגיד. אמרנו שדוד המלך קורא לראש השנה ביטוי מאוד מיוחד. בכסה ליום חגים. למה הוא קורא לו בכסה? מה המשמעות? אמרנו בכסה המשמעות שהירח מכוסה. זה נכון. אבל זה לא מדויק. הירח לא בדיוק מכוסה בראש השנה. הירח הוא בראש השנה מתחיל להתנוצץ. חרמש קטן. יש סטארט. אז את זה העדים רואים בלבנה. מה הם רואים? מה הם העדים על המולד? רואים את ההתחלה, את המצוץ. יתרה מכך, בראש השנה
הירח משנה מגמה לגמרי משנה מגמה. אני זוכר שהמורה שלי בכיתה א' אמרה, איך אתה תדע אם הירח הוא בסוף החודש, שהוא כמו בננה קטנה, או שהוא בסוף, בתחילת החודש, או בסוף החודש, גם אז הוא בננה, איך תדע? אמרה המורה שלי בכיתה א', היא אמרה, תשים, כן, זה ברור, אבל היא אמרה, אנחנו ילדים כדי שנזה, אז היא אמרה, תשים קו קטן, קו קטן, מעל הבננה, ואם יצא לך האות זין, זה זורח, אם יצא לך האות ג' גורע, יפה. ככה אמרה המורה יהודית גילה, הייתה המורה שלי בכיתה א' בן ג'. אז בסדר גמור, אז זה מה שהמורה אמרה. אז והיא צודקת, להמור, בתחילת החודש, הירח פשוט שינה את המגמה שלו, שינה את הכיוון שלו, שינה את הכל. ולזה בדיוק מה שדוד המלך אומר. כשדוד המלך קורא לראש השנה בכסה, הוא לא מתכוון שהבכסה זה ירח, מה זה משנה. ריבונו של עולם רוצה בראש השנה לראות את ה... גם אם הרוב מחוסה, כמעט הכל, הוא רוצה לראות את האדם לקראת מתחיל לשנות מגמה. ראש השנה, ראש השינוי. שינוי של מגמה. שינוי. אם עד היום חשבת על עליך, על עצמך, על אני, בוא תתחיל לחשוב איך אתה מיישם את הגדרות של בורא עולם. בוא תתחיל לחשוב על השני. בוא תתחיל לחשוב שינוי תפיסתי. וכשבורא עולם מתחיל לראות את האדם משנה, משנה אמיתית, דוגמה אולי מאלפת בתנך. אחב, מלך ישראל. בואו נראה רגע. אחב, אני חושב שהיא דוגמה נפלאה. אתם זוכרים, אחב, מלך ישראל, חומד לו, זה אפילו כתוב כאן במקור 9, מלכים א' פרק א', רק לפני זה, חף א', סליחה, אחב חומד לו את שדה נבות הישראל. קרם נבות, נכון. וכל זה למה? כי הוא חומד. למה? הוא מתכנן לעצמו, בטח לבנות לו שם בריכת שחייה, מגרשי טניס, ג'קוזי וכן הלאה וכן הלאה. אז הוא חומד לו את הדבר הזה. אז הוא בא לאדון נבות ומבקש לקנות ממנו את הכרם. לא בחינם, לא במתנה, בכסף מלא. נבות, אדון נבות הישראלי, אומר לו, תקשיב, הייתי מוכר לך, אתה מלך, אתה גם חשוב, אבל אני לא יכול, וכל זה למה? תבין, הארץ, הקרקע הזאת, הכרם הזה הוא נחלת, נחלתי, נחלת אבותיי, אבות אבותיי, ממות יהושע בן נון קיבלנו את הנחלה הזאת. אני לא יכול. בכל זאת, זה איך אני אפקיר נחלה שהיא נחלת אבותיי ואבות אבותיי, ואת זה אתה רוצה שאני אפקיר? ואחיו שומע את התשובה, את הנייט הזה, השמידי הזאת, והוא הולך הביתה והוא שר וזהב, ואשתו איזבל, רואה אותו ושואלת לפשר פניו, מדוע אתה כל כך עצוב? מה? והוא מספר לה את הסיפור. והיא אומרת לו, אין בעיה, אנחנו נסדר את זה, איך תסדרי את זה? את יודעת, כותרות ו... ראש מהדורה, לא, לא, נסדר את זה לפי חוק, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה מעוגן. היא רק עושה פעולה אחת, סוחרת שני עדי שקר, מתרגלת אותם בדיוק מה לומר, איך להעיד, שלא תהיה סתירה בעדותם, הכל בסדר, והם מעידים בפני בית הדין, כי נבות קילל את המלך, שלמד עכשיו דף יומי, גם את אלוקים ואת המלך, לא חשוב גם למה היא הייתה צריכה את הדבר הזה, אבל הוא מקלל להמור ומורד במלכות. אם הוא מורד במלכות, דינו אחת, מוות. אז מה זה יעזור לכרם? הרוגי מלכות, נכסיהם, הולכים לבית המלוכה. או אז, באים ההוצאה לפועל, ומוצאים את האלמנה, ומוצאים את היתומים, לרחוב, ונבות כבר נמצא, התנך מספר, נמצא כבר על כרם נבות, בטח עם ארכיטקטים, אני מתאר לעצמי עם הכל, הוא כבר, אחר, סליחה, טוב, ואחר כבר נמצא, מקור 9. והיא כשמו אחר כבר נבות, ויקום אחר לרדת אל כרם נבות הישראלי לרשתות. ואי דבר השם אל אליהו התשבילנו. קום רז לקראת אחיו מלך ישראל אשר בשומרון, הנה בחרם נבות אשר ירד, ירד שם לרשתו. ודיברת אליו לאמור. כה אמר השם, הרצחת וגם ירשת? כאן המקור של הניב, אתה לא מתבייש? אבל לא זו בלבד. במקום, כך אומר לו אחיו, במקום אשר לקקו הכלבים מדם נבות, ילוקו הכלבים מדמך גם אתה. במקום, שם, איפה שהכלבים ליקקו את דם נבות, אתה ואשתך שם תמות.
טוב, אני קצת מדלג ועוד, הנה אני מביא עליך רעה, וביארתי אחריך והכרעתי לאחר, משתי בקיר וכו'. ואז אני מדלג קצת פסוק חפזיים, ואי כשמוע אחר את כל נבואת הזעם עם העונשים, ויקרא בגדיו, וישם שק על בשרו, ויצום, וישכב בשק וילך עד. ואי דבר השם אל אליהו התשבי לאמור, הראית כי נכנע אחר מלפניי? יען כי נכנע מפניי לא אבי הרע בימיו, בימי בנו אבי הרע על ביתו. ראית כי נכנע? בגלל שהוא נכנע, אני לא אבי את הרע בימיו. סליחה? אתם יודעים, כל תשובה צריכה להיות מידתית לחטא. החטא הוא היום ונורא. החטא הוא אדם רצח, שפל, בשביל מה, איזה נהנתנות, שהוא תכנן לבנות שם, לא חסר לו מאומה. איך היום אומרים, בשביל מגרשי חנייה, רצח בן אדם, הוציא אלמנה. מה הוא עשה? מה התשובה שלו? ויקרא את בגניו, באמת. שם שק על ראשו. נו, אז מה? אני רואה היום כל עבריין שם כיפה כשהוא בא לבית המשפט. חלקם מחמירים ומאדרים ציציות בחוץ. נו, ואתם חושבים ששופט... שופט מתרגש מהדבר הזה? שופט בשר ודם שרואה לעיניים? אז הקדוש ברוך הוא מתרגש? איפה המידתיות הזאת? צריך להיות תשובה קצת. ויצום. קראתי את התנ"ך, עניין אותי, מה, כמה הוא צם? הסתכלתי במפרשים, אף אחד לא אמר, זה פשוט עניין. חצי יום, יום, רמדאן, שבוע, כמה הוא צם האחר? לא ראיתי. אז הולכים לחזל לחפש. חזל בילקוט שמעוני. אומרים כמה הוא צם. חזל אומרים, ילקוט שמעוני שנמצא פה בפניכם, אני במקור 10. חזל אומרים, אתה יודע מה הוא צם? אחיו היה נהנתן, אדיר. הוא היה באופן רגיל לאכול כל 3 שעות. והוא התחיל לאכול, בעקבות נבואת הזעם של אליהו, כל 6 שעות. באמת זה צום? זה קוראים לזה היום בעברית לצום בין הארוחות. ממש. מה קרה? מה היה? למה ראית כי נכנע אחיו יען כי נכנע לא אבי הרע בימיו? מה קרה? איזה תשובה יש פה? בגלל שהוא שם שק? בגלל שהוא קצת עוד כמה שעות שם ביום? באמת זו ארוחה רגילה 6 שעות, שיהיה לו מותר לאכול בשר וחלב, הכל בסדר, זה הכל. אני חושב שזו דוגמה מאלפת למה שדוד המלך קבע. כך מתנהל המשפט. בקסם. אחיו מתחיל לשנות מגמרי. ואם עד היום אחיו חושב על אחיו, עד היום אחיו חשב רק מה טוב לאחיו, הסתכל עליו, ראה את עצמו במרכז המעגל, ראה את עצמו חזות הכל, ראה מה טוב לי, מה אני יכול ומה אני ואני, היום אחיו משלם הבא. רחוק הוא עוד רחוק, הרוב בכסף, שחור, אבל אחר מתחיל. אחר עכשיו מתחיל לחשוב גם על השני. הוא מתחיל תפיסה שונה. זה מה שבורא העולם רוצה לראות. הבורא העולם רוצה לראות בראש השנה את השינוי של המגמה. תשובה זה לא איזשהו דבר, זה שינוי מגמה, שינוי תפיסתי, גם אם אתה עוד רחוק, אבל אם הסתם מתחיל, זה הכל. זה מה שהקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים בכפרות, בני אדם יושבי חושך בצל מוות מוסרותיהם ינתק בידו ויזכו עד שערי מוות. אם יש עליו מלאך אחד מני א' להגיד לאדם יושרו ויחנן, מה זה מלאך אחד מני א'? 999 אומרים שהוא חייב, ואחד אומר שהוא מאחד מני א' ויחננהו. באמת התורה כתבה אחרי רבים להטות. איפה הדבר? התשובה, המלאך האחד אומר, הבן אדם זז. הבן אדם רוצה משנה מגמה. הוא עוד רחוק, הכל שחור, בקסם, מכוסה. אבל הוא כבר מתחיל, הוא כבר חושב על השני, חושב על האחר, חושב על האידאות של בורא עולם. זה מה שבורא עולם רוצה לראות. תתחיל לחשוב. הייתי לפני שבוע, 10 ימים. הייתי באמת, אני אומר לכם את הסתם, זה הכניס ביקור בבית אבות בנתניה. הביקור היה בעצם בגלל סיבה שם, לא חשוב של כשרות, מטבח, משהו בלגן שם היה, ולא היה להם כשרות, ואנשים רצו להוציא את ההורים, סידרנו להם כשרות.
אבל אז האחות באה ועושה לי סיור בבית האבות. ואז היא ככה עוברת ואומרת לי, זה, אתה יודע, זה, ככה, מצביעה ככה על כל מיני אנשים, ככה, והיא אומרת לי, זה שכח לדבר. אני אומר לו, אז אני שואל אותה, איך קוראים לזה? כמובן, מה השם של המחלה הזאת שהוא שוכח, מה יש לו? היא אומרת, אין לו כלום. האחות הראשית אומרת, אז אני אומר לה, אז מה קרה? היא אומרת לי, לא פשוט, הבן אדם בודד, אף אחד לא בא לבקר אותו. וכך היא אומרת, ואני חושב לעצמי, עד היום, הבנתי שבשביל לעשות חסד צריך פעם כסף, פעם בגוף, אלא להזיז, פתאום אתה שומע רק אוזן, להקשיב לשני. אם היה מישהו מקשיב לו, הוא היה ממשיך לדבר, תראו מה, מה? אדם רק צריך לצאת מעצמו, רק לשים את האוזן, להקשיב לשני. ואם היה אדם בא פעם ביום, חצי שעה, היא אומרת לי, אז הכל היה נראה, הוא היה מדבר. ואדם בריא. תבינו איך אנחנו, זה מה שבורא העולם רוצה. בורא העולם רוצה שאתה קצת תצא את הדבר. אני הרבה פעמים חושב לעצמי, באמת, אם אנחנו מדברים, כלום. לחשוב פעם ביום איזה טובה עשיתי ליהודי. איזה טובה. טובה אחת שעשיתי ליהודי. זה הסתר, זה הכינוי. אתם יודעים שחייבו איזה גרודיאנסקי, רבן של כל בני הגולה. ספר אחיעזר. הוא היה ישב בווילנה, רבן של כל בני הגולה. אבל הוא הוציא ספר גאוני, שאלות ותשובות אחיעזר. ואז הוא הלך לכל מקום, לכל זה, לחכמי ישראל באותו הדור, לתת להם את הספר. הוא הגיע לעיר לודג', עיר מפורסמת מאוד שבפולין. הרב של לודג' היה הרב אליהו חיים מייזל. ונתן לו את הספר. הרב אליהו חיים מייזל היה ידוע בגאוניותו הגדולה. והוא מאוד מאוד התפעל מהספר. ואז רב חיים אויזר גרודיאנסקי שואל אותו, את הרב חיים אליהו מחיים מייזל, שהיה ידוע כאחד מגדולי ישראל, ואתה לא חיברת שום דבר, שום ספר? אומר לו, לא, כן, חיברתי. הולך לחדר שלו, חדר שינה, ומביא לו ספר בקריחה רכה. הוא מסתכל, זה היה ספר הגמחים שרב אליהו חיים מייזל נתן. אמר רב חיים אויזר, אתה צודק. לתת, לעשות טובה ליהודי, יותר חשוב מכל ספר אחיעזר שחיברתי. לעשות טובה אחת ליהודי. וזה היה ספר, זה ספר תולדות האדם. זה מה שדוד המלך מדבר, על בכסף. בכסף זה לראות, להתחיל לראות, לשנות את המגמה. לחשוב על השני, לחשוב על האחר. אולי דוגמה נוספת שהיא קצת יותר ידועה מאשר אחיו. אתם זוכרים, אומנם הדוגמה הזאת לא כתובה במלכים, היא כתובה כבר בספר דברי הימים. כאשר מלך אשור לוקד את מנשה, והוא מכניס אותו לתוך אסיר, והוא מתחיל להתחמם, והוא כמעט נהפך להיות למרק עצם. ואז בצר לו הוא קורא, ולמה הוא קורא? לכל העבודה זרה, זה מה שהוא עושה, וכמובן אלוהים. ואז הוא נזכר, תלמוד הירושלמי שם מרחיב את היריעה, ואומר נזכר, כדבי נטליה, שהייתי ילד, אבא היה מקריא לי את המקרא הזה, אבא חזקיה מלך, את המקרא שבמקרה פסוק בפרשת השבוע, פרשת ניצבים, בצר לך ומצרוך כל הדברים האלה, ושבת עד השם אלוקיך. אז הוא אומר, ריבונו של עולם, עם אצבע, אם אתה עוזר לי, אני שלך. ואם לא, אתה כמו כל אלה שהזכרתי, עבודה זרה. התלמוד הירושלמי מוסיף פה איזה צבע. ביקשו מלאכי השרת לסתום את החלום. תגיד לי, בן אדם כזה, במצב כזה, כמעט נהפך, מי אתה? אתה כמעט הופך להיות למצב נוזלי, ממצב מוצק, אתה עוד מאיים עם אצבע, ואתה עוד אומר, ריבונו של עולם כתוב, יעתר לו בתנ"ך, אומר על תלמוד הירושלמי, תקרא, ויחתור, חתר לו חתירה. למה חתירה? החתירה היא, ריבונו של עולם מקבל. למה? זה בכסף. שינוי מדבר. שינוי תנועה. אומר לך הרמב״ם, תבין, אתה לא יכול לדעת, השיקול הוא לפי זכויות, לפי המשקלים, לא לפי המספרים. אבל גם אם היית יודע את המשקלים, היה לך את המחשב הכי משוכלל בעולם, היו נותנים לך את המחשב של נאסא, והיית יודע כל מצווה בדיוק כמה משקל שלה, וכל מצווה היית יודע בדיוק באיזה עיתוי ובאיזה זמן, גם לא היית יודע, כי היה יוצא לך חייב. ו...
ולרמב״ם אומר, זה ההוספה של בשיקול זה, אינו אלא לפי אל דעות. הוא היודע איך אורחים. הקדוש ברוך הוא, אין כזה משפט בארץ. הוא רואה שאדם מתחיל את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את הכיוון שלו. מתחיל את ה... הוא רוצה, הוא משנה, הוא מחליט, הוא הולך. רק הוא היודע. ואני רוצה להגיד לכם פה פרשנות שלי. למה ראש השנה לא נכתב כיום עדים בתורה? פלט פפלאים. הרמב״ן שואל, אמרתי את השאלה. אני רוצה לתת לכם את התשובה לעניות דעתי, למה ראש השנה לא מוזכר כיום עדים בתורה? אחד מגדולי האדמו"רים, שהיה בעל הגות גדולה בחסידות, נקרא רבי צדוק הכהן מלובלין. רבי צדוק, הביוגרפיה בחצי דקה, נפטר בתפרי של סמכי, לאמור לפני 112 שנים, בחודש אלול. רבי צדוק היה ממוצא, היה מתנגד לחסידות, בצוק העיתים, הגיע, חיפש, טוב, היתר של 100 רבנים, של, לא משנה, בסוף הוא מצטער על זה, הוא טען שלא היה לו ילדים, זה היה בגלל זה, אחת עשתה עבודת דוקטורט עליו, מאוד יפה, רק צאצאית של אשתו. אז זה מאוד מאוד מעניין, היא סיפרה לי כמה דברים שלא ידעתי, אבל ממש עכשיו לא חשוב. ואז הוא פוגש את רב לייב לאנגר, רב לייב לאנגר נכדו של רבי עקיבא אנגר, הוא רואה שהוא נהפך לחסיד, איך יכול להיות? אומר לו רב לייב לאנגר, הוא היה אצל הסבא שלי, אצל בעל רבי מרדכי יוסף מאיש בצה, הסבא של בעל התכלת, תלמידו של השרף מקוץ. גם הוא הלך, גם הוא התהפך, ונהיה כמובן לאדמו"ר החסידי. היה תלמידו, כשהוא נפטר היה תלמידו של האדמו"ר מאלכסנדר, לאחר מכן היה אדמו"ר מלובלין. דרך אגב, מי שמבקר בלובלין הוא לא קבור בבית הקברות הישן, בית הקברות החדש, שם הוא נמצא. האדמו"ר רבי צדוק. אדמו"ר רבי צדוק, לעניות דעתי, כתב הכי הרבה ספרים במחשבת החסידות, גם ברוחב וגם בעומק, באמת נפלא. וחוץ מזה, מהספרים הוא כתב קונטרס אחד, קונטרס דברי חלומות. מה זה קונטרס דברי חלומות? מה שרבי צדוק חלם. משהו חלם בלילה, ובבוקר הוא היה כותב את זה. חלומות של אנשים גדולים זה דברים מעניינים, והוא ראה לנכון לכתוב אותם. יש הרבה אנשים דרך אגב. תסתכלו פעם בספרו של הלל צייכין, נדמה לי בספר של ספרן של יחידים, כל כך נהניתי לקרוא את החלומות שהוא חלם, פשוט מרתק. אבל אני עכשיו חוזר בחזרה, והאדמו"ר רבי צדוק כותב, זה נמצא פה בחמת הזמן שפועל לרעתי, אני אומר את זה, זה נמצא במקור 6. הוא כותב, ליל שבת קודש באר שנת ברכותיה, אני חלמתי חלום. ומה החלום שחלמתי בליל שבת קודש שנת ברכותיה? הוא חלם חלום תשובה על שאלת הראשונים המאוד מאוד ידועה, מאוד מפורסמת. למה עולם הבא לא נמצא בתורה? שבכתב. מי לא שואל את זה, הרמב״ם, הרמב״ן, יש לבד, אני יכול 10 פירושים כרגע לומר. למה העולם הבא? אבל הוא חלם חלום שלא נזכר, לא נזכר בראשונים, התשובה. והחלום, התשובה שהוא עונה, כי אני רק יוסיף איזה נופך קטן. כי עולם הבא, העולם הבא, זה, אולי, אני אזכיר. כתוב, קודש הבריך הוא הסתכל באורייתא וברא עלמא. לאמור, הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה, ולפי התורה הוא ברא את העולם. אז אם יש שור, בגלל שכתוב בתורה שור. אם יש שדה, בגלל שכתוב בתורה שדה. ואם היה עולם הבא כתוב בתורה, אז הקדוש ברוך הוא היה צריך לברוא עולם הבא, משהו מעין עולם. אנחנו לא יכולים להבין את זה. העולם הבא זה בכלל לא בחושים שלנו, לא בחוש הזמן, לא בחוש המקום, לא בחוש... אז לכן הוא לא נמצא. תשובה מאוד מאוד יפה של האדמו"ר רבי צדוק הכהן מלובלין. ולעניות דעתי, אני פשוט רוצה לעשות אנלוגיה. אתה יודע למה לא כתוב ראש השנה? כי אם היה כתוב ראש השנה כיום הדין, היית צריך להבין שקיים כזה דין בעולם הזה. אין כזה דין. דין כזה לא קיים. דין שאדם רק מתחיל, דין שאדם רק רוצה, דין שאדם משנה מגמה, דין שאדם משנה את הכיוון, זה לא שייך פה בעולם שלנו. בעולם שלנו לא שייך. לכן הדבר הזה לא נכתב. משהו לא במציאותי. זה הוא היודע איך עורכים הזכויות כנגד אבו. בכסף. אם יורשה לי, כבוד הרב, אנחנו נפגשים כל שבוע, אנחנו תמיד שמחים להיפגש. השבוע לא נפגשנו, אני לא הייתי בארץ, אז אני זוכר את פעמיים.
אולי. רק נתחיל עכשיו את הפסוק מחדש. תיקוב בחודש שופר, בכסף ליום חגים. כי חוק לישראל הוא משפט אלוקיה. הסברנו מה זה בכסף. זה אותו שינוי בגמה. אומר לך, אתה יודע איך אתה יכול לעשות את הדבר הזה? תיקוב בחודש שופר. מה זה בחודש שופר? תיקוב בחודש. אנחנו יודעים, תקיעת שופר היא המצווה הגדולה ביותר. חז"ל מפליגים מאוד בשבחו של השופר, איך הוא עושה את יום הדין. תיקוב בחודש שופר. חז"ל אומרים, עלה אלוקים בתרועה השם בכל שופר, כשתוקים שופר, הקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. השם, אלוקים זה מידת הדין. מה יש בשופר? בדבר. חז"ל אומרים, אשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך. מה זה אנחנו יודעי תרועה? אנחנו דווקא יודעים. מה, אומות העולם לא יודעים להריע? מה, הם לא יודעים לתקוע בשופר? מה זה אשרי העם יודעי תרועה? אומרים חז"ל, אשרי העם שיודעים לפתות את בורם. מה זה התקיעה? למה אנחנו מפתים, איזה ביטוי, מפתים את בורם? המגיד ממזריץ', תלמידו של הבעל שם טוב, היה מסביר מה זה תקיעת שופר. מה הרעיון? מה מיוחד? למה זה כזה, למה זו כזו הצלחה ענקית? היה אומר המגיד ממזריץ' משל. וכמו כל המשלים של ראש השנה שמתחילים במלך ובן של מלך, והמלך היה לו בן, והבן נהג שלא קשורה. והיה התנהג בצורה לא טובה. ואז מה הבן עשה? המלך עשה, שלח אותו לארץ גזרה. ושם, באותה ארץ, במקום לשנות את אורחות חייו לחזור למוטב, להפך, הוא התחבר עם חבר'ה לא טובים, עם פושעים, למד ממעשיהם, התנהג כמעשיהם, לבש את בגדיהם, והתחיל לעשות ממש גנבות, הכל. ובעקבות הימים, הוא כבר נהיה חלק אינטגרלי שלהם, ועד כדי כך, אפילו את השפה הוא שוכח לדבר. והיא היום, עוברים שנים, תוקפים עליו געגועים לאבא. והוא חוזר בחזרה לארץ. הוא חוזר בחזרה לארץ. אף אחד לא מזהה אותו. מסתכלים עליו איך הוא נראה, ממש לא כמו בן מלך. הוא רוצה להגיד, אני בן מלך, האבא יכיר. אבל הוא שכח את השפה. ואז הוא נזכר שאבא בלילה יושן בדרך כלל הארמונות, החלונות פתוחים בארמון. הולך רחוק רחוק, שם בארמון איפה שהוא יכול להיכנס, וצועק עברה, קול, בלי מילים, הוא לא יודע איך לדבר. הקול של האדם לא משתנה, הקול נשאר אותו דבר, ואבא מזהה את הקול. אומר המגיד ממזריץ', זה הרעיון הפנימי כהתשובה. אנחנו יכול להיות חיצוניים, לא בסדר. אבל כשאדם מביע את הרעיון הפנימי שלו, את האני שלו, את העינני שלו, את הרצון, את הבקסה, את המגמה, מפתים את בורם. ובאמת, הרי רצוננו לעשות רצונך. מה מי מעכב? זה כל מיני דברים, שאור שבייסה וכאלה, אבל זה לא האמת. לכן דוד המלך אומר לך, תיקחו בחודש שופר. אתה יודע למה? כי המשפט מתנהל בקסה, רוצה לראות המגמה. ועד חוק לישראל משפט אלוקיה. אני רוצה לסיים ולומר רק משפט אחד. אנחנו, אתם יודעים, ראש השנה, חשבתי לתומי, מסתובב מסביב לשני בני אדם, שני אישים, שמהם מורכב ראש השנה. האחד, אדם הראשון. וכל זה למה? כי כל ראש השנה נקבע באלף תשרי, כמו שכותב הר"ן, שמפסיקת. כי אדם הראשון נברא באלף תשרי, חטא באלף תשרי, ראש השנה, נידון באלף תשרי, סימן לבניך. והשני, האדם השני שמסביב לראש השנה, אברהם אבינו, עקדה, ראש השנה, קריאת הזה, הכל מסביב לאברהם אבינו. לכאורה, אין בהם שום קשר בין שני האישים, אבל באמת, זה פשוט השלמה. הקדוש ברוך הוא שאל לפני, בראש השנה הראשון, ב-5,700 כמעט 78 שנה. את אדם הראשון שלך, היקה. היקה, כתב בעל התניא, החזיק אחריו הרב מרן הרב קוק באורות הקודש, זה לא איפה אתה, מה המגמה. תגיד, אתה חושב על הנהנתנות שלך, תאווה היא לעיניים, או שאתה חושב איך אתה במגמה, אתה בכסף או שאתה עליך. היקה, מה המגמה שלך? והשאלה הזאת, אדם הראשון לא ידע לענות שלו, וידדה בחללו של עולם 2,000 שנה. אחרי 2,000 שנה, בא אברהם אבינו, וענה תשובה.
הנני. אני, מגמתי זה לעשות את רצונך. אני שלך. המגמה שלי זה המגמה שלי זה לעשות את רצונך. בכל שאלה, שנה, השאלה אחת יש בראש השנה. שאלה אחת בלבד. אייכה, מה המגמה שלנו? וכשאדם אומר את התשובה, בדיוק כמו אברהם אבינו, הנני, זו המגמה, אני משנה את המגמה, או אז, גם הוא שומע מה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, אל תשלח ידך אל הנער, אל תעשה מרומה, ברך ברכך, הרבה הרבה את זרחה, הקדוש ברוך הוא, זהו, תיקו בחודש עבר, כי המשפט הוא של בכסה ליום חגינו. אין לי אלא לאחל לכולם שתהיה לנו שנה מבורכת, שנה טובה, יכתב כולנו בכתיבה טובה, בספרם של חיים, לאלתר, נזכה שנה שתרום קרן ישראל כאן בארצנו, שנה שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבנו לטובה, אמן ואמן.